טוב, אז אני הולך עכשיו בגשם כדי לקחת ולעשות אנבוקסינג לשתי הספרים הראשונים של דרגון בול סופר. אז כן. טוב, הגעתי הביתה, ועכשיו בואו נתחיל עם אנבוקסינג. וופ! הנה זה. אני קצת אסתיר את זה כי יש פה ספרים פרטיים. לא, אני פשוט אתפזר את זה. הנה, הסתכלו. הנה. טוב, בזמן שאני פותח את החבילה, אני ממליץ ללחוץ על הכפתור המנוי ולשים לייק. הנה זה. רואים את זה? הנה המנגה. הנה זה, יש! הנה שתי הספרים, הנה 1, 2. האמת זה עלה איזה 50 שקל ובכל זאת כותבים פה 69 שקל, שזה מוזר. אבל כן, בואו נתחיל לעשות את האנבוקסינג. למרות שעשיתי כבר את החלק המרכזי. טוב, בואו נתחיל. דרך אגב, נכון, זה מתחבר. אז אפשר לראות חלק מזה. נכון? אז הנה, חלק אחד. הנה גוקו, דרקון. בואו נראה את המקרורה. וויס, בירוס, צ'מפה, ושכחתי חוליה. הנה גוקו. פה אני חושב מה יש. זה אחרי שהם למדו כאילו את ה... זה אחרי הסאגה של פריזה, הרזורקשן, כאילו זה. אני אשים עכשיו בו, שתבין את זה. כן, טוב, בואו נראה איך זה נגמר דרך אגב, קצת מעניין אותי. יש פה קצת דברים שכותבים. דרך אגב, טויוטרו כאן, כן. יש פה כמה דברים, אבל זה נגמר כאן. אני חושב קול, חבר של פריזה מיוניברס 6 הופך לפריזה למצב הטוב שלו. טוב, אז זה נגמר כאן. קיצור, יש פה כמה דברים על צ'מפה, כאילו אח של בירוס, וכל מיני סייד סטוריז, וגם כל מיני כתיבות. ויש דרך אגב כותב חדש, כאילו הסיפור נכתב על ידי אקירה טוריאמה, והארט, כאילו הציור זה מטויוטרו. הנה רואים פה את היט, באמת W קוראים לזה הפנים שלה הזה. הנה פה יש אותו דבר בערך, אותם דמויות, רק שפה יש את וג'יטה ו-The winning universe is decided. היוניברס המנצחת. יש פה עוד כמה דברים. כתוב פה נייס. יש פה סייד סטוריז, כאילו סיפורים מהצדדים. נייס. הנה. אז פה זה נגמר. הנה, עכשיו זה פיוטר בלק ארק. באמצע בערך. באמת הפייס סופר מהר. אבל פה זה נגמר, אני אנחש באמצע כזה, התחרות נגמרת. בקיצור יש פרטית, שכחתי איך קוראים לו, חבר של פריזה. כן, רגע. כן, אני חושב שזה מה שיש להגיד. דרך אגב, בואו נראה מה יש בהתחלה פה. יש פה כאילו מסביר על הדמויות. בכל פרק יש... זה... נגיד... הבנתי! אוקיי, הבנתי. אז נגיד בסדרה יש... בווליום הזה יש 10 פרקים מהסדרה. 9 פרקים מהסדרה. אז בקיצור, פה יש 9 פרקים, אז כאילו כל 9 פרקים דרגון בול סופר נכנסו לכאן. אז כן, ופה זה... פרקים 10 עד פרק 15. אוקיי? זה ממש מגניב, אני רוצה לקנות עוד, אבל אני לא חושבת שאני אבנה בקרוב. אז כן, מקווה שאהבתם את הסרטון. וגם אני אעלה בקרוב סרטון על לייב שעשיתי על הוגוורטס לגאסי. טוב, בסדר, ביי.